חברים יקרים, בית החולים אלין לשיקום ילדים הוא אחד המקומות המתקדמים ביותר בעולם. הוא מעניק לילדים שירות מופלא, משום שאנחנו מתחדשים כל הזמן, ובכל פעם שטכנולוגיות חדשות יוצאות לשוק, אנחנו מיד מיישמים אותם בטיפול בילדים. ולכן יש לנו מרחב חדשנות מופלא, ויש לנו מעבדת תנועה, ויש לנו מערכות שיקוף בליעה, ויש לנו מערכות טיפול מרחוק ומערכות טיפול וירטואלי, שאין דברים כאלה בעולם. הטיפול הזה מעניק חיים חדשים לילדים נפגעי מלחמה, נפגעי מחלות וכאלה שנולדו עם בעיות מולדות. החשיבה שלנו באלין היא חשיבה הוליסטית, ולכן אנחנו מסתכלים על כל הילד. אנחנו לא מטפלים בו רק ביד או רק ברגל. אנחנו מסתכלים על הילד ועל מה שמעניין אותו. במצבי חירום, השגרה היא הדבר הראשון שנפגע. כאשר המטופל בעצמו לא יודע מה יקרה ברגע הבא, כאשר המטפלים מגויסים ונעלמים מחייו, כאשר אי אפשר לתת לילד את סדר היום הרגיל החשוב לטיפול בו, השיקום עלול להיפגע. ולכן אנחנו משקיעים מאמצים גדולים כדי לאפשר לילדים להמשיך את השיקום גם בימים אלו. אם הוא לא יטופל היום, הנזק יכול להיות לכל החיים. הנכות שלו עשויה להתקבע ולהיות תמידית. אנחנו חייבים לתת את השיקום באותה רמה שידתנו אותה גם לפני חודשיים. הילדים של אלין זזים לאט. כשנשמעת האזעקה, יש לנו 90 שניות בדיוק כדי להגיע למרחב המוגן. 90 שניות זה לא מספיק לילד שהולך לאט עם הליכון, שמתנייד עם כיסא גלגלים. קשה מאוד לרוץ עם מכונת ההנשמה, עם עמוד העירוי. אבל אסור לנו להפסיק את השיקום, ואסור לנו גם לסכן את שלומם של הילדים, גם בזמן מלחמה. במדינת ישראל היום יש אוכלוסייה מאוד גדולה שנאלצה לעזוב את הבתים שלה ולהתפנות, והם גרים היום במלונות, במקלטים, בדיורים ארעיים. והמקומות האלה לא מותאמים לילדים עם צרכים מיוחדים. המומחים שלנו באלין נזעקו לעזור למשפחות האלה. פתחנו מוקד אליו יכולים להתקשר המפונים ולקבל עזרה, שבה אנחנו באים ממש פיזית לחדר שלהם במלון ועוזרים לבנות שם את הפתרון הפשוט והיעיל ביותר כדי לתת למשפחה אפשרות לחיות שם עם הילד גם לזמן קצר. בזכות ההתערבות הזו גם מצאנו ילדים שיכולנו להביא אותם לאלין ולתת להם טיפול. בית החולים אלין הוא בית חולים המופעל על ידי עמותה. אין לנו תמיכה ממשלתית, אין לנו אפשרות לשלם את ההוצאות הנוספות הנגרמות בגלל המלחמה. ולא רק זאת, כל שנה אנחנו נעזרים בחברים טובים שעוזרים לנו לגייס תרומות במסע גלגלי האהבה. השנה המסע היה אמור להתחיל באוקטובר מקיבוץ בארי. המסע לא התקיים, ולכן התרומות שציפינו להם לא מגיעות. עזרתכם דרושה לנו כדי להבטיח את הטיפול בילדים לתמיד.